לא כדאי להעסיק נשים. המערכת היא בנויה בצורה כזאת, זה לא בקטע רע. אבל כאילו באמת, מעסיק שעכשיו עובדת שלו יוצאת לחופשת לידה, העסק שלו ממש נפגע. איך המשרד הזה כולו נשים? ראית מה זה? איך אנחנו אוהבים נשים? כי נשים הן עובדות מסורות, מאמינות, רוצות לעבוד, והן לא מפונקות. אז נשים על הכיפק, אבל בסופו של דבר המערכת היא בנויה בצורה שהיא לא תקינה. שצריכות לקבל כסף. נכון, אבל המערכת צריכה גם לדעת לפצות את המעסיק, איכשהו לעודד את המעסיק גם לא לפחד מלהעסיק נשים. זאת אומרת, אם את נמצאת עכשיו במדינות מסוימות באירופה, את יכולה לצאת לחופשת לידה של שנה בתשלום. מעסיק פה שעובדת שלו יוצאת לחופשת לידה, אפשר לומר שהוא בבעיה. העובד שלו יוצא למילואים, הוא בבעיה. כמעסיק אתה תמיד חייב. אז קח עורך דין, שורה תחתונה. או רואה חשבון. רואה חשבון.